רצינו לדבר על פגיעות, ואיך פגיעות דווקא עוזרת ולהעמיק את השיח האינטימי בין בני הזוג. אז פגיעות זה היכולת שלנו להיות הכי אמיתיים, הכי חשופים מול האדם שמולנו, בלי לדעת מה התוצאה שתהיה ואיך הוא יגיב לנו. אז למה בכלל להביא פגיעות לתוך מערכת יחסים? אם אני מאפשר לעצמי פגיעות במערכת יחסים, ואני מאפשר לעצמי להיות פגיע, אני בעצם מאפשר לעצמי להביע את עצמי בצורה מלאה, הכי אמיתית והכי כנה. לא רק להראות את הצדדים הזוהרים והיפים שלי, אלא גם את הצדדים הפחות זוהרים, הפחות יפים, הפחות סקסיים, את מה מפחיד אותי, את מה כואב לי, מה מפריע לי. ויש לי גם הזדמנות לשתף בפנטזיות, בחלומות, בפחדים. זו המתנה שבפגיעות. להביא פגיעות לתוך השיח הזוגי, ולכן הקלפים מאוד מאוד יכולים לעזור לכם בזה. כי יש פה שאלות שממש מכוונות לזה. למשל, אירוע בחיים שהשאיר בי כאב עמוק. לא תמיד אנחנו נוכל לשאול את השאלה הזאת אחד השני בתוך השיח שלנו, ודרך קלפים יש פה הזדמנות לגעת במשהו עמוק יותר ופגיע יותר. שזה בקונטקסט של משחק. או דבר שעשיתי בחיים ואני מתבייש בו. או למשל, מה הפחד הכי גדול שלי? הקלפים מייצרים הזדמנות לגעת בדברים מורכבים שביום יום לא תמיד אנחנו מצליחים לעשות. תהנו.